ברגע זה הוא בוקע מהביצה, רבותיי. יאללה, ברגע זה הוא בוקע. איזה מפול. עכשיו הוא בקע, חבר'ה. עכשיו הוא בקע. בזכותי. עלק, עידן, הוא בוקע. יואו! איזה... רגע, שנייה, אני מצלם את זה. הלאה. לא, עידן, בזמן אמת צילמת את זה, הגדול. אני גדול. אז אתה מחזיק את זה? איזה גדול. אם היינו נסגרים דקה יותר מוקדם. תביא את הכל. נו.